אילן משתלות פועל מזה 15 שנה ומהווה אחד השחקנים המובילים בתחום עם למעלה מ-350 דונם של עצים ו-150 סוגים וזנים שונים. בזכות האיכות והמקצועיות שלהם, מאות עסקים, קבלנים ורשויות מכל רחבי הארץ נתנו בהם אמון עבור הפרויקטים שלהם. המשתלה שלנו ממוקמת פה במושב נווה מבטח. המשתלה משתרעת על פני למעלה מ-300 דונם, שטחים גם שנמצאים פה ברחבי המושב. אנחנו מגדלים למעלה מ-150 סוגים וזנים שונים של עצים, ביניהם גם המון עצים מורכבים. את העצים המורכבים אנחנו מרכיבים בעצמנו כאן במשתלה. אני חושב שמה שמייחד אותנו ובעצם מה שהופך אותנו למשתלה מובילה בענף זה בעצם האהבה שלנו למקצוע. אני גדלתי כאן במשתלה, אני דור שלישי לחקלאות, לשתלנות. התחלתי לעבוד עם האבא שלי במשתלה אחרי הצבא. פשוט התאהבתי בעבודה, התאהבתי בעצים. אני חושב שהעובדה שאנחנו מתעסקים בתחום שאנחנו אוהבים לעשות אותו ויש לנו תשוקה מאוד גדולה בעשייה שלו, בעצם נותן לנו יתרון מאוד גדול להמשיך להיות פקטור משמעותי בענף. כל עץ שיוצא מהמשתלה עובר את הפיקוח האישי שלי על מנת שהלקוח שמקבל את הסחורה בשטח יקבל את הסחורה איכותית כמו שהיא, שלא יהיה שום רג'קטים, שום מצב שהוא צריך להחליף, שפוסלים לו את העץ. זה לא קורה, פשוט לא קורה. את העצים שלנו לא פוסלים.